אוקיי, המטרה תהיה לעבור הפעם על הנוסחה שאומרת שנגזרת של הטנע הזוויתי לפי הזמן שווה לטורק, למומנט הכוח, שמסיימים את זה בדרך כלל ב-F cos R, מומנט הכוח. בואו ננסה להוכיח את זה. נוצא מהמשוואה המקורית של L לפי הגדרה, שזה R cos P, כש-P זה טנע קווי ו-R זה הוקטור, מאיזושהי נקודה, נגיד יש פה איזשהו גוף שנע עם טנע כזה ויש לו R כזה, אז המומנט שלו יהיה R cos P, כן? אז בואו ננסה להגיע מזה לדבר הזה. אוקיי, אז בואו נגזור. רוצים להראות שזה הנגזרת? בואו נגזור. אז גוזרים את L לפי T, אז שימו לב שזה נגזרת מכפלה של מכפלה וקטורית, אז פעם אחת אנחנו גוזרים dr ו-dt כפול p, ופעם שנייה אנחנו גוזרים את ה-p שלנו, dp ל-dt. עכשיו שימו לב שמה כתוב לנו פה? dp ל-dt זה הכוח, נכון? פר הגדרה, חוק שני של ניוטון, f שווה נגזרת של הטנע, לא יודע למה עשיתי סוגריים, נגזרת של הטנע לפי הזמן, זה חוק שני של ניוטון. ותסתכלו מה כתוב פה. פה כתוב נגזרת של המיקום לפי הזמן. מה זה נגזרת של המיקום לפי הזמן? כל זה זה המהירות, כן? וקטור המהירות. אבל וקטור המהירות של גוף הוא בכיוון הטנע. מה מגדיר את הכיוון של טנע? טנע קווי זה m כפול v. אז מבחינה וקטורית, מה מגדיר את הכיוון של הטנע? המהירות. משמע המהירות והטנע הם באותו כיוון. עכשיו, בגלל שזה מכפלה וקטורית, אז אמור להיות פה כפל וקטורי ששכחתי לשים. אז מכפלה וקטורית בין שני וקטורים שמקבילים זה לזה, היא פר הגדרה 0. היא פר הגדרה 0, ולכן כל הביטוי שיש לנו פה הוא 0, הוא נופל. עם מה נשארנו? עם החלק הזה. שמה כתוב פה? R cos dp ל-dt, שזה אמרנו f. זאת אומרת, קיבלנו שנגזרת של הטנע הזוויתי לפי הזמן שווה ל-R קוס הכוח, הכוח בנקודה, כוח שפועל בנקודה. אבל מה זה R קוס P? פר הגדרה זה בדיוק מומנט הכוח, והגענו למסקנה שנגזרת של הטנע הזוויתי לפי זמן זה מומנט הכוח, וזה מה שרצינו להוכיח. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד צפות בבקשה לכתוב, וזה הכל.